תמסור ותקשור פה. תעזרי לו, תעזרי לו לקשור, נו. חזק, חזק. לא, תמשוך את זה. תמשוך את זה. תעשה עוד קשר, עוד קשר. תעזרי לו, פתע. תעזרי לו. רוצה לעזור לו? תנו קשור. חזק, חזק, חזק. אפשר. אני אראה לך. חזק, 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 בכל הכוח. חזק. יפה. איזה שיר את אוהבת שישירו לך? אני כבר...